מעצבן אותי שאנחנו כמועצה עושים דברים לא טוב. כשאנחנו באים ויוזמים פרויקטים ומוציאים כסף, ובסוף לא עושים את זה פיקס, ולא עושים את זה בשיתוף, ואז זה אומר שאנחנו לא עושים את הדברים שבעצם התושבים באמת רוצים, זה מעצבן אותי. מעצבן אותי שאנחנו לא מנהלים שום דבר. הכל כאן לא מנוהל. מעצבן אותי שאני לא מקבל שירות כתושב. אני לא מקבל, אין לי בכלל למי לפנות. אני לא יודע, אני במועצה, אני לא יודע למי צריך להתקשר. וזה מעצבן אותי. מעצבן אותי הדברים הקטנים, שאני רואה אבן שפה שכבר בכיכר הזיתים כבר חצי שנה התפרקה האבן, עומדת שם בצד, אף אחד לא נוגע. יש במתנ"ס, אתם מוזמנים ללכת לראות, עמוד תאורה, כל הטקסים, כל יום הזיכרון, הכל, העמוד ככה. זה מעצבן אותי.